חניכי מחוז דרום ותושבי הר חברון, השם עמכם, אנחנו יוצאים היום לטיול ט"ו בשבט, באחד המקומות הכי יפים בארץ, בנחל שימה, להזכיר לעצמנו דרך הרגליים שאת ארץ ישראל אנחנו קונים באהבה, בהליכה. בני עקיבא הגיע היום עם 2,800 החניכים של מחוז דרום לטייל בהר חברון. קודם כל אנחנו רוצים להגיד תודה רבה למועצה, ליוחאי, לחיליק, על האירוח החם ועל ההשקעה הגדולה. כל המקומות האלה הם ארץ ישראל ואנחנו שמחים לומר את זה לחניכים שלנו ביום הגדול הזה. מבחינתנו, יום של ט"ו בשבט, יום של אהבה לארץ ישראל. ט"ו בשבט שמח לכולם. שמחנו מאוד לארח היום את מחוז דרום של בני עקיבא. חטיבת יהודה, גדוד 601, מג"ב למדלי וכלל הכוחות, שמחים לראותכם ומזמינים אתכם לאבא. מחוז דרום מקדם בברכה את ראש המועצה יוחאי, שמצטרף אלינו, וזו ההזדמנות להגיד תודה רבה למועצת הר חברון על כל העזרה היום. אני גאה בכם שאתם מטיילים ברחבי ישראל וברחבי הר חברון. היום יש מלחמה על הבית, והדרך היחידה שבה הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו איך אתה מתחבר לארץ ישראל, זה דרך הרגליים הלוך ונסוע הנגבה. כשמטיילים מתחברים, כשמטיילים אוהבים, כשמטיילים מגיעים אל העומק של ארץ ישראל. גאה בכם, גאה במפעל של בני עקיבא, גאה ברכזים, גאה בקומונריות, במדריכים ובחניכים של בני עקיבא. חזקו, אימצו, יישר כוח.